כאילו זה היום שאני לפחות חשבתי שאני לא עומד לסיים בו חי. פשוט התחלנו לשמוע יריות, ומחבלים פשוט הקיפו את כל השטח של המסיבה. אחרי פשוט 5 דקות אנחנו נתקלים בטנדר של מחבלים שמרסס את כל הרכב בלי טיפה של רחמים. אני מקבל כדור ברגל, מאיה מקבלת, אחותי מאיה מקבלת גם כדור ברגל שנייה אחריי. מאי, איפה אתם? איפה אתם? יואו, מאמי, צריכים מיקום. תתרבו! והמחבלים פשוט יוצאים מהטנדר ושולפים אותי מהטנדר, קופטים לי את הידיים ו... פשוט מתחילים לנסוע לתוך עזה. אני הייתי שם חודשיים וכל יום עבר לי שם כמו נצח. להיות שם 5 חודשים, זה נוראי. הם באמת עוברים דברים ותחושות נוראיות. אנחנו נכנסים לתוך עזה, והמחבלים פשוט מתחילים לצרוח ולשמוח, וזה הייתה ממש כמו מסיבה גדולה. עשו לי, כאילו, הסתכלו עליי ופשוט עשו לי את הסימן הזה, של הולכים להרוג אותי, הולכים לקרות לי את הראש. היה לי עוד כדור ברגל, והיה צריך להוציא אותו. הם לקחו אותי לבית חולים, הסתירו אותי, בלי הרדמה מהרגל. הכניסו את המלקחיים לתוך הרגל והוציאו את הכדור בלי הרדמה. אמרו לי להיות בשקט, כי אם אני לא אהיה בשקט, יהרגו אותי. בזמן שאני רואה פשוט את אחותי מאיה פצועה ובוכה, וגם מאיה באותו יום פשוט נפרדה ממני ואמרה לי שאם אני יוצא מזה בחיים, להגיד להורים שלנו שהיא אוהבת אותם. וזה יום שאני לא אשכח בחיים. אני חושב שאנחנו צריכים לעשות כל מה שיוציא אותם משם, וזה לא משנה המחיר. כל מה שיגרום לחטופים לצאת משם, אנחנו צריכים לעשות. ולא לחשוב כרגע על המחיר או לא המחיר, כי זה חיים של האנשים.